כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, אנחנו נמצאים בזמן שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו שקט. אנחנו צריכים להיות במצב של עשייה, של קירוב, של להביא כל יהודי, להביא אותו הביתה, להחזיר אותו לחיק אבותיו, להחזיק אותו, להחזיק אותו, להחזיר אותו לקום מחצבתו, להכיר את אבא שלו, להכיר את השבת, להכיר את התפילין, להכיר את טהרת המשפחה. כל איש וכל אישה, רבותיי, צריכים לדעת, זה צו השעה, אין לנו עכשיו. אני רק היום מבין על מה רב עובדיה בכה. מה שראיתי אתמול הבנתי על מה רב בכה. אני לקח לי הסימון ליפול הרבה זמן אחרי לבכות על מה שאני רואה. הוא ראה, חזה את זה כבר מזמן. אלה יש להם עיניים גדולות, ענקיות, שהם רואים למרחקים. הרב עובדיה היה בוכה, דם היה בוכה, כי הוא ידע מה הולך להיות כאן. הרב שך בכה, הרב שך בכה פעם בכנס, איזה בחיות מי שזוכר, ואז החילונים עשו מזה מטעמים, עשו מזה רעש, איך הוא מדבר על הקיבוצניקים, על מה הוא דיבר? על הכאב לב שלו, שאוכלים שם שפנים. על מה הוא דיבר? על מה הוא עמד וכאב? על מה? הוא יכל להתעלם מהם ולא לחשוב מהם, ומה אכפת לי מהם? לא, זה אחים שלי. מה אכפת לך מקיבוצניקים? יאללה, הוא קיבוצניק. לא, הוא יהודי. תלשו אותו מאמונת אבותיו. זה כואב לו. אכפת לו. פשוט נורא ביום.